שלום חברים, אז הפעם נסביר למה בן אדם אוהב או מתאהב דווקא בבן אדם אחר ספציפי, למה אתה אוהב דווקא אותה, למה את אוהבת דווקא אותו וכו' וכו'. אז יש הרבה מאוד הסברים ויש עוד הסבר אחד מרכזי. ההסבר הוא כזה, גבר לדוגמה מתאהב בבחורה שהוא היה רוצה להיות כמוה. עוד פעם, גבר מתאהב בבחורה שהוא היה רוצה להיות כמוה. בחורה מתאהבת בגבר שאתה רוצה להיות כמוהו. מה זאת אומרת? מה הכוונה? אני אתן דוגמה. נגיד בחורה מתאהבת בגבר. עכשיו אני אומר, למה היא מתאהבת בו? כי הוא עושה לה טוב. אבל מה עושה לה טוב להיות דווקא איתו? למה דווקא הוא? התשובה היא שהיא רוצה להיות כמוהו. מה הכוונה רוצה להיות כמוהו? הכוונה היא שיש בעיניה, יש בו דברים מסוימים שאתה רוצה להיות כמוהו. לדוגמה, נגיד שהוא בן אדם מצליח והיא רוצה להצליח, אז היא תתאהב במישהו מצליח. זאת אומרת, אני לא מתכוון לומר שהיא רוצה להיות הוא, אני כן מתכוון לומר שיש בו דברים מסוימים שהיא אתה רוצה שיהיה לה. נגיד היא רוצה גבר מצליח כי היא מרגישה שהיא לא מספיק מוצלחת בחיים. היא רוצה גבר עם נגיד כסף כי היא רוצה ביטחון כלכלי לעצמה. היא מרגישה חלשה אז היא רוצה גבר חזק. אותו דבר נגיד ניתן גבר, נגיד גבר לדוגמה, נגיד שהוא חלש, אז הוא יכול להתאהב במישהי חזקה, כי הוא רוצה להיות כמוה. יכול להיות שהוא כעסן, והוא רוצה להיות נגיד רגוע, אז הוא יתאהב במישהי רגועה. נגיד יכול להיות בן אדם שאין לו ערך חברתי, אז הוא ירצה דווקא בחורה מאוד יפה, כי בגלל שהיא יפה יש לה ערך חברתי. עוד פעם נגיד, רוב הגברים חושבים שאין להם מספיק ערך חברתי, ערך סביבתי, ונגיד הם רוצים דווקא בחורה יפה, כי בחורה יפה באופן יחסי יש לו יותר ערך סביבתי. אז הגבר שרוצה שיהיה לו יותר ערך סביבתי, אז הוא רוצה דווקא בחורה יפה, כי הוא רוצה את הערך החברתי שיש לה. זאת אומרת, אם נגיד גבר רוצה בחורה יפה, זה לא בגלל שהוא רוצה להיות היא, ולא בגלל שהוא רוצה להיות יפה כמוה. זה בגלל שהוא רוצה להיות נאהב חברתית כמוה, לדוגמה. אותו דבר בחורה, שהיא נגיד רוצה גבר מסוים, זה לא אומר שהיא רוצה להיות כמוהו, לא רוצה להיות הוא, אבל זה אומר שיש בו דברים שהיא רוצה להיות כמוהו. עכשיו ככה זה, מהתיאור שהסברתי היא נכונה ברוב ככל המקרים, 99.9% במקרים, ככה זה עובד. מה זה אומר פרקטית בהקשר שלנו? זה אומר שאם לדוגמה אתם מתאהבים במישהו ורוצים להבין את זה, תשאלו את עצמכם מה התכונות שיש בו שהייתי רוצה שיהיו לי. אם את אוהבת מישהו, הוא לא רוצה אותך, נפרדתם, מת, לא יודע מה, יש לו מישהי אחרת, ורע לך. את צריכה לדעת שזה שאת אוהבת אותו, זה לא בגלל שאת אוהבת אותו, זה בגלל שאת רוצה להיות כמוהו. מה שאת צריכה לעשות זה לקחת נייר ולרשום מה הדברים שאני רוצה להיות כמוהו. מה הדברים שאני מעריצה בו, מה הדברים שאני אוהבת בו, מה הדברים שהייתי שמחה להיות כמוהו. ברגע שאת תהיה הדברים האלה, את פחות תרצי אותו, את לא תהיה תלויה בלהיות איתו או לא. אותו דבר גבר. גבר נגיד, הוא רוצה איזה בחורה, היא לא רוצה אותו, היא כן רוצה אותו, הוא מרגיש שהוא מכור אליה, הוא לא משנה מה הסיפור. כך נייר ותרשום לעצמך, במה היא שונה ממך? מה היא שונה ממך? מה היית רוצה להיות כמו? הייתי רוצה להיות מצחיק כמו, הייתי רוצה להיות נחמד כמו, הייתי רוצה להיות משהו כמו, מה היית רוצה להיות כמו? איזה תכונות יש לה שהיית רוצה שגם יהיה לך? ברגע שאתה תשיג את התכונות האלה, את הדברים האלה, אתה פחות תרצה אותה, כי אתה לא תהיה תלוי בה. בקיצור חברים, אנשים אוהבים את מה שהם רוצים להיות. ואני אומר לכם, לא משנה מה, קודם כל תהיו אתם מה שאתם רוצים להיות, לפני שאתם אוהבים מישהו אחר. זאת אומרת, באמת האמיתית, כל בן אדם בעולם, בין אם הוא נמצא בזוגיות, ובין אם הוא לא נמצא בזוגיות, זה לא משנה מה הסטטוס קבוע שלו, הוא צריך לעשות פוס, לעצור רגע אחד, להגיד אוקיי, את מי אני אוהב, עם מי הייתי רוצה להיות, את מי אני אוהב או עם מי הייתי רוצה להיות, אוקיי, מה יש, הדמות שאותה אני אוהב, מה יש בדמות הזאת, שהייתי רוצה להיות כמו הדמות הזאת, ותהיו מה שאתם רוצים להיות, אל תאהבו מישהו אחר, כי אתם רוצים להיות כמו, ואין לכם כוח להיות כמו, לא, לא, אתה רוצה להיות כמו, תהיה כמוה. את רוצה להיות כמוהו? תהיה כמוהו, אל תתעצלו. אחר כך, אחרי שבן אדם הוא שלם עם עצמו ומה שהוא רוצה להיות,
עכשיו הוא יכול לבחור עם מי הוא רוצה להיות, מה הוא רוצה להיות. אחר כך זה משחק אחר, זה פרספקטיבה אחרת. אבל בתור התחלה, או החשוב יותר בחיים, זה שבן אדם יהיה מה שהוא רוצה להיות, זה יותר חשוב מאשר שהוא יהיה עם מי שהוא רוצה להיות. זאת אומרת, יותר חשוב לך, שלך תהיה יציבות כלכלית, מאשר שתהיה עם גבר שיש לו יציבות כלכלית. יותר חשוב לך שאתה תהיה, שתאהב את עצמך, מאשר שתהיה עם מישהי שאוהבת אותך. סתם, זה לא הייתה עכשיו תכונה, זה היה משהו טיפה דומה, שונה. הרעיון הוא, חברים, תבדקו מה הדבר הטוב שאתם מקבלים ממישהו אחר, מה אתם רוצים להיות, ותהיו אתם. אל תתאהבו באנשים אחרים, אל תעריצו אנשים אחרים. קודם כל, תיקחו את מי אתם מעריצים, אני מעריץ אותו, אותה, אותם. את מי אתה מעריץ? אני מעריצה אותו, אני מעריץ אותו, לא משנה מי אתה מעריץ. מה אתה אוהב בו? תהיה בעצמך הדבר שאותו אתה רוצה, שאותו אתה מעריץ. אל תעריצו אנשים. תשיגו, תהיו אמיתיים, אתה באמת אוהב את זה? תהיה אתה מה שאתה רוצה להיות. אחר כך, אתה יכול להעריץ, לכבד, לאהוב, לפרגן. אחר כך זה אחר כך, זה לא מעניין אותי מה קורה אחר כך. יש אנשים שמוטרדים שאומרים, אבל אם יהיה לי טוב עם עצמי, למה שאני ארצה זוגיות? אני שמעתי על אחד נכה שישב בכיסא גלגלים, אז אמרו לו, אתה יודע, יש לנו תרופה לתת לך, שלא תצטרך יותר כיסא גלגלים. אז הוא אמר, אבל אם אני לא אצטרך כיסא גלגלים, אם אני אהיה בריא, אז למה שאני ארצה כיסא גלגלים? אמרו לו, אתה באמת לא תרצה כיסא גלגלים. ולכן, חברים, אני חושב, אני טוען, שבן אדם גם יכול להיות שלם עם עצמו וגם לרצות זוגיות. אבל אם מישהו חושב שזה לא הגיוני, אז עדיף שיהיה שלם עם עצמו מאשר שירצה זוגיות. בין כך ובין כך ובין כך, תהיו שלמים עם עצמכם, אל תעריצו אנשים אחרים, אל תתאהבו באנשים אחרים, במובן של כסתך שאתה רוצה להיות כמוה, אז אין לך כוח, אז אתה מתאהב בה. תגלו מה אתם אוהבים בבן אדם האחר, מה הוא נותן לכם, ותשיגו את זה בכוחות עצמכם. ותחשבו על זה. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב הערצה, התאהבות, איך נוצרת התאהבות, למה אני רוצה אותה, למה אני רוצה אותו, איך להיות מה שאתה רוצה, איך להשיג מטרות, כל מה שעולה בדעתכם, ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.